היה לנו היום מאוד כיף, והרבה הרבה אנשים תמכו בשוקי פורר ועודדו אותו. מקווים שהוא יצליח בבחירות. והיינו כאן ממש שעות ואנחנו כבר עייפים, אבל היה לנו כיף ונהננו. והוא היה איתנו, היה דובר רוסית. זה עזר לנו מהבוקר, וכל הכבוד לו. וכן, אנחנו עכשיו צריכים לנקות וזה, ולחכות לתוצאות, ונקווה ששוקי יבחר. שיהיה לו בהצלחה. שיהיה לו בהצלחה. שימשיך להיות טוב כמו בעשר שנים האחרונות שהוא היה. כן. תודה רבה. ביי. ביי. יש לי אותו, אני יכול לשם. בוא. שלום. ביי.